I'm Derek Ray here on the commentary position, and joining me will be Lee Dixon. Dr. Woods. And every expectation that this will be a captivating contest. What a game this ought to be, Lee. It's away completely. Just couldn't get it through. לא, אבל ראית פופה חיכיתי בנבדל הכדור? They've regained possession. ראית איך אני יודע להגן במותך? Must take the lead here. Oh, he's been denied. אני גבוה, אתם רוצים להרים לי? למה עשית אותו גבוה? לא גבוה, פיבוט. גבוה קצת. ניקל. אני עדיין מעל איזה 50 יורד. עדיין, כל המשחק הזה זה מהירות. ניקל. איזה גול. איזה גול. מה עשינו לו? וואו, אחי, ומה היה? מה לרעש זה זה? זה מוקלט. וואו אחי, זה גם צריך להישמר ב... יש לי כבר גלריה. וופה. יאו. איך תקרא ל... שאני אזכור את הסרטון. איך תקרא בנושא? בדרך? אז קיים אפטר... פופ. פסיק. פופ. מה? למה ככה? בסדר, לא יכולתי. חשבתי ש... וקנין, קנקר. בנטקה. under a stupid piece of defending. crossing possibilities. is it going to be? עשית פייק שוט? כן, אבל זה פייק שוט בגלל שיש לי את הפלר. עם אל שתיים יש לך. Well, it's good play. You might question the defending, but I prefer to be positive. Really good build-up and an easy finish. So 2-0 now. זה לא אני, נכון? או שזה... כן, כן. אוי, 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 עשיתי בדיוק עם הקפצה, יאללה, איזה יופי. טוב, קצנים. אבל היה את הגול ברחבה שהוא טרטר אותך, מה אתה אומר על זה? וואו, נכון. אבל הם מצחיקים, אני לא יכול לעשות טאקל, כי אם אני לא צודק, אין לי מה לעשות. לא, רץ, לא. אתה צודק, אתה צודק, אני לא מאשים. פשוט עמדתי. אין מה לעשות, כי אם אתה אוסף, איך קוראים לזה? אם אתה מהמר ועושה על הריבוע הזה פנדל. השאלה היא, לא היית קצת רחוק ממנו, לא יכולת להתקרב אליו אולי? הייתי רחוק כי הוא עשה לי את התרגיל שלך. את התרגיל הזה של הארבע סקיל מובס. אז... בואו! לא, אתה חייב להיזהר, חבל. אני ביקשתי ממנו, בגלל זה הייתי קרוב. לא, אנחנו בסדר, שאני לא ראית אותם, אני לבד. And the counter attack is on. Options available. תמשיך, על המהירות, אני מושך אותו, יש לך את רז. אני רק מושך אותו. And now it is there. אלה, שמע שימה זה לשער. לא, יפה מאוד, עזוב. גדול, באמת. אביל, יפה. Well, here's the replay. You've got to ask questions about the back line and the goalkeeper. They're simply not there. Three goals without reply. Klaus, Klaus. דרך אגב, שוב, אני לא אומר שזה, אני חושב שיש הרבה שחקנים. סתם, ככה שימו אותו עכשיו חלוץ. אני חושב ש... אני לא יודע מה הרמה שלו, כן? אבל הוא היה לו מספרים. יכול להיות שהוא היה מצליח, זה גם... קצת את החרא. נכון, נכון. זה קשור, תראה שיש לך שירי חזיזה אצילי, חבר'ה, זה משמעותי. איפה היה לך את זה? לא היה לך את זה. עוד מעט, אני בא. מה היא רוצה ממך? מה משהו לאכול? למה אתם רואים אותנו? תגיד לנו מה הזיוע היא עשתה. לא, איזה טעות. קנקר.
Benteke. Well, the pass not finding its target. Well, they're on the set of something. Oh! And now, because the off. Well, they've lost the ball. Oh, good vision. Well, I must say, he's got that chip horribly wrong. That's he had that chance again. I'm pretty sure he wouldn't try the chip. Yeah, fair. Oh, yeah, yeah. Kanker. אני חושב שנגיד דוניו, אם הוא היה בא באותה תקופה, הוא היה זבל. לא משנה מי היה בא לפה, היה זבל, כי הוא לא היה מגיע למצבים. וואו, מה? אין לו... סירות ארוכות. כן, ועדיין, לא לכבוש אפילו שער אחד. הוא כבש אחד. הוא כבש פנדל, לא? לא, לא, כבש דווקא נגד מכבי תל אביב. מה לא טועה? כן, נכון, נכון, נכון. ניקול. לאו. And the keeper can gather straight forward. פחות שלא מגיעים למצבים. קבוצה לא הגיעה למצבים. אני גם מוצא כמו רוקבי שם מגן שמאלי. The pass could do damage. Not to be this time. תמשיך, תמשיך. Space on the flank. It's a good cross, has to be! איך הוא הוציא את זה? תאמין, תיקח ותיתן לי לפינס. וואו, תראה, מאור, הוא של עדך. וואו, זה בחוץ, בחוץ. ball was put into the right area, but no one able to capitalize. We're getting right on top of their opponents and winning it back. וזה אני ביקשתי. אבל זה קורא לראשון. אבל מה אתה אומר? צריך ציפה שם ספק. שאלה מה יהיה, אם המצב יחמיר. אני לא חושב שיהיה. מה, אתה רציני? יקחו שם ובוא נסע בלילה. כן, ברור. וואלה סמרפר זה יכול להיות רעיון טוב. כן, כי זה, אתה יודע, אפשר לחלק את אותם מקומות, אותו הכל, לא אמור להיות מסובך. כמעט אותו כמות. הקטע שמה, אפשר לארגן כוחות משטרה, הכל ככה ביום? ברור. חבר'ה, מה אתם אומרים על סן בן אחר? סן, מה אתה אומר, זה הבינוניים נהיים פתאום טובים, כי כל הקבוצה רצה טוב, אחי. הוא מגן ישראלי הכי טוב שיש, אני לא אומר, אני לא מזלזל בו, אני חושב שהוא מעולה, הוא גם מנהיג אחי, כאילו הוא מעולה. הוא צריך לקבל את הקפטן גם, דעתי. הוא אדיר, מגיע, עוד פעם ברמה ומגן ימני. בן שני, סן מנחם. לא. אחרי אלה מי ראשון. למה, אביאל? אתם שמעתם מה פופר אמר? ענק! למה ככה פופר? מה, איזה כדורים אני מכניס לך עם ההקפצות? מדהים. למה, אביל, מה, אחרי נטע, תום ארד וסן, למה מי יש לך? אבל הוא אמר שני. לא, לא יודע שני, אבל שרי קפטן שני. וגם הוא לא שחקן בית, אתה יודע. מה? הוא הגיע בגיל איזה 19, 20, כמה הוא הגיע? לא, אבל שרי עדיף. לא, שרי ממש לא. אני בעד לתת רק לשחקני בית. אבל זה, סמה, הוא המון שנים פה, זה לא... אבל אני מבין אותך. הוא נתנו לי אוברמיאק להיות קפטן. הוא לא נותן שחקני בית שהם איזה... רמוס בריאל, אחי. רמוס בריאל הוא לא שחקן בית. אתה משווה. מה זה מה אתה משווה? הוא גם, הוא לא שחקן בית. רמוס מנהיג, מלאה, מנהיג. גם הוא מנהיג, גם הוא מנהיג, אחי. יש אנשים שיש להם את זה. נטע לא, לא, הוא לא מנהיג, בחיים. הוא מנסה, אבל הוא באמת מנסה. It could be the big moment for him. Will he? His third goal of the match, and you cannot argue with that. Well, he's tearing this defense apart. They can't cope with him. And this is turning into something of a rout. 4-0.
כי ההתקפה שלך מדהימה, אתה צריך להגיד. רמי, דווקא עושה... רמי אבל לא יכול לשחק בשתי בלמים. לא יכול, אסור לו. הוא לא יודע להניע כדור. אני חושב שההגנה זה עדיין, למרות שאנחנו הכי פחות... מגן ימני, למרות שרז היה טוב אתמול, אבל זה לא מספיק. Good visualization and execution. סליחה, מה זה? מה זה הרעש הזה? איזה בוט מניאק. איזה בוט בן זונה. איזה בן זונה. תראה. שוער מצחיק אותי. אבל הנה, הפעם זה היה טוב. אני. Read it superbly to take back possession. Promising looking attack. יפה, רז, בגש. It might be on for them. Struggling to get it away. And that's going to be the... That's two for him today. They simply can't... הדרוך עליהם. Well, here's the replay, and it's a terrible effort at clearing your lines, giving the ball away. And from there, they never recover, and the coach will be tearing his hair out. Any answer? My goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match. They're all out.